האישה בשבע שנים האחרונות הם בתהליך גדול מאוד של צמיחה. במהלך התקופה הזאת שילשנו את פעילות בית החולים. בית החולים עלה מ-60 מיליון שקל שנתי ל-200 מיליון שקל שנתי. במהלך כל התקופה הזאת עברנו לתהליך גדול מאוד של גם עניין של חיסכון למשאבים, ותהליך גדול מאוד של עבודה עם הסביבה. וחלק גדול מתוך התהליך הזה היה באמת לעבור לאנרגיות יותר ירוקות ולחיסכון באנרגיה. עשינו מספר תהליכים שקשורים באמת לנושא של כיסוי החלונות שלנו, עבודה עם בקרת מיזוג אוויר, ומצד שני עברנו תהליך גדול מאוד של חיסכון בנושא של חימום וסולר. החלופה שבסופו של דבר מצא חן בעינינו הייתה חלופה של פבוס, שנתן לנו פתרון טוב מאוד בשני אלמנטים. קודם כל, מערך בקרה מסודר מכל מקום, בכל זמן נתון, מה אני צורך בכל רגע ורגע, עם אפשרות שלי לשלוט על מה עובד ומה לא עובד בתוך התהליך הזה. ודבר שני, אלמנט השירותי. היה לנו חשוב מאוד לקבל מענה מהיר, אנחנו בתוך בית חולים, זמנים מאוד מאוד מדויקים, גם של מים חמים, גנרציה, כל התהליכים האלה חשובים לנו מאוד. לא רצינו להתקע למצב שבו אנחנו עומדים ואין לנו פתרון. ואת שני הפתרונות האלה מצאנו בתוך פבוס. עובדים במערכת תקופה של מספר שבועות, רואים חסכונות שנעים בין 70% ל-80% בכל מערך הסולר. צרכנו בין 90 ל-95 אלף ליטר סולר בשנה. מבחינתנו זה היה מעמסה כבדה, כלכלית, אבל גם מבחינה סביבתית, זה דבר שהפריע לנו. קודם לא היה לי שום פתרון אחר. היום יש לי ברוך השם פתרון.